אני לא מבין כלום בהייטק, תפארת הולכת לתת לי מונחים בהייטק ואני צריך לנחש מה הם אומרים. האם אתה יודע מה זה? DevOps. DevOps? מושג. דב. סתם. מה זה DevOps? זה תפקיד בהייטק. זה בן אדם שאחראי על תיקון של באגים באתרי אינטרנט. לא? DevOps זה בן אדם שבעצם מפתח את התשתיות האוטומטיות בחברה. לא הייתי עולה על זה בחיים. הלאה, הבא. קומפוננטות. מה? איך? קומפוננטות. קומפוננטות? זה קשור לחיישנים? לא. זה אמצעי תקשורת בין אדם אחד לבין מערכת מזכירות כלשהי. מה זה? זה חלק מהפיתוח. זה סוג של... יחידות פיתוח? יחידות פיתוח, בדיוק. אוקיי. הלאה. אוקיי. רבר דק, דיבאגינג. איך שוב? הרברט דק? לא. רבר רוברט? דק, דיבאגינג. דיבאגינג, דיבאגינג זה נגד באגים? דק. דק זה ברווז. נו. אז ברווז שהוא נגד באגים. מה זה? מה פתאום? זה שמדברים לברווז כשיש לך בעיה, אתה מדבר לברווז. ואז בעצם אתה עולה לבד על הבעיה של הפיתוח. אתם מדברים עם ברווז?